את זה, אבל. מה? למה לא רואים? יש פה מצלמה נסתרת. שרון עיני. תגידי שלום, שרון. שלום, שלום. מה את מהנהנת? זהו, אני- לא לא אכפת לך, טלוויזיה. מי שהציג אותך בשעה הזאת, זאת כן, אני אני. יודע, אבל די, התחלפנו בתפקידים. התחלפנו, זהו. מה? עירית ישראלי. עירית ישראלי, זאת אני, כן. שלום. שלום, שלום. לא שומעים אותה טוב. אנחנו כן, ננסה תעשי, פה. תדאגי ש... יותר טוב? נהדר, או, נהדר. ושירי נהדר. חבקין. שלום, שלום. שומעים? חבר'ה, כן, שומעים בסדר, או לפחות כמעט בסדר. יוללה, יוללה. איזה כיף לארח פה יוללה. לכי- יוללה זה, אני זוכר בתנועה היינו עושים יוללה, וזה, זה. בדיוק, שתי זה זה. ביצים זה כל ואנחנו. העניין. זה כן? זה. זה בדיוק. יאללה, קדימה, דברו, תגידו, מה, מי, למה, מה פתאום, מה פתאום? מה זאת אומרת, מה פתאום? הכי כיף, קודם כל. תגידי, מתי היית בשומר הצעיר? אני? כן? אני לא זוכרת את השנה, אבל הייתי. אמא שלי הייתה. כן? כן, כן. אני עברתי בכל תנועות הנוער. גם, את זה עוד לא גילינו אחת על השנייה, אבל גם אני... הנה, אנחנו עכשיו, יש לנו אוספים חומר לערב, מה נגיד? כן, יש לנו סקופ עכשיו. קודם כל כי נפגשנו. כי יצא שנפגשנו שלושתנו, יש לנו חיבורים כאלה מן העבר, איכשהו עירית ושירי, ההורים שלהם הכירו, והם הכירו את ההורים. גם אנחנו הכרנו את ההורים, וזה, אנחנו, זה רק אומר נכון. שאנחנו יותר זקנים? מה רק זה אומר? אומר שאנחנו יותר, אוקיי. כן. שאנחנו משתבחים. משתבחים. זה רק אומר שאנחנו כבר בדיוק בשלב שאנחנו מתחילים להתעסק בנוסטלגיה. ולכן החומרים האלה הם מאוד מאוד כיפים. אבל זה לא אנחנו באמת עוד לא חדש. סיפרנו, בנות. אנשים לא יודעים על מה כן, מדובר. אולי רגע, באמת. אנחנו בכוונה לא מספרים להם כלום. זה אנחנו סוד, יודעים, אוקיי. אנחנו בינתיים רק לומדים בשביל עצמנו כאן, זה מין שיחת הכנה. כן, אבל זה לא באמת מופע חדש, זאת אומרת, כבר עובד קצת. אני כבר שמעתי פה ושם אתכן שרות. כן. כן? יופי, פה תמשיכי. פה ושם, היא מהנהנת. הבנות מהנהנות בראש, זה בסדר, כמו לא, בטלוויזיה. תראה, כן. אנחנו חברנו יחד תוך כדי עבודה בכלל בתיאטרון מראה. וחידשנו שם את כל הקשרים המסתעפים שלנו מהחיתולים אצל שירי ואצלי, ומתיאטרון חיפה בין שרון לביני, והן מלימודי תיאטרון בתל אביב, והיה פה בכלל קונסטלציה מאוד מעניינת של קשרים. חברנו שם, ואז בערב 10 שנים לפטירתה של דרורה חבקין, שהיא אימא של שירי חבקין, שירי ביקשה שנעשה איזה מין מחרוזת כזאת של שירים, זה היה אז מופע בצוותא והיו הרבה אומנים, ושנעשה מחרוזת מאותם שירי הרחוב שדרורה אספה, יונה פעמונה וחבריה. ועשינו מחרוזת והיה נפלא ומרגש, וכשיצאנו החוצה כולם שאלו אותנו, אז איפה אפשר לשמוע אתכם? איפה אתם מופיעות? אז איפה אמרנו, הדיסק? איפה הדיסק? אז אמרנו, זה רעיון. ומאז התחלנו לבשל את המופע הזה, שהתחיל לרקום אור וגידים בקטעים, שירים, ולאט לאט התגבש למופע שאפשר להגיד שבשנתיים האחרונות אנחנו מגובשות איתו, מרוצות ממנו. יש לו למופע הזה איזשהו קו של גיל שירים? זאת אומרת, יש מינימום שנים שיר על הכביש, או שאתם יכולים לקחת גם משהו חדש פתאום? אנחנו יכולים, אבל אנחנו לא עושים את זה. לא עושים. אני יכולה להגיד לך שכשאימא שלי דרורה, זיכרונה לברכה, הייתה מופיעה, נגיד בגלי צהל, בגילה המופלג של 60 פלוס, מגיעה לגלי צהל, עושה ציפורי לילה וכאלה, הטכנאים הצעירים, בני 18 ו-19, היו מחייכים ומתחילים לצחוק, וגם אנחנו הופענו באיזושהי תוכנית אצל אמנון פאר, וכל הצעירים שם גם התחילו לצחוק, הם לא האמינו שיש מילים כאלה בכלל, שאנשים שרים דברים כאלה, זה מילים. היו שם החבר'ה הראפרים של אנחנו רוצים כלא לשמוע 6. שיר אחד עכשיו ככה, בשביל שתיכנסו לאווירה כולם. נכון. אני רק רוצה להגיד שאמנון פאר זה תוכנית שאני שותף לה כבר 19 שנה, ואתמול בערב חגגו 19 שנה, 900 תוכניות. 900 תוכניות. וואי. 900 אתמול בקרוב בערב. אצלך, אביו. לא, תודה, אני שם, 19 שנה אני שם. היינו אמורות להיות שם. התחלתי במשגב עם, התחלתי לשדר שם במשגב עם, בפאב בסוף העולם במשגב עם, זו הייתה התחלה, לפני 19 שנה, יא אלוהים ישמור. מה נשמע? נשמע את דרורה, דרורה מבצעת את יונה פעמונה. זהו כל המחנה, כך נאה וכך יאה. יונה, יונה פעמונה, יונה, יונה פעמונה.
יכול לראות, שם נקי כל הימים ובנות לאלפים. יכול להבחין מלוכלך כל הימים וזבובים לאלפים. יונה, יונה פעמונה, יונה פעמונה. זהו אוהל משותף לזקן וגם לטף, הבנות על המיטות והבנים עם הבנות. יושב בין הסירים ומבשל את הביצים. יונה, יונה פעמונה, יונה, יונה פעמונה, יונה, יונה פעמונה, יונה פעמונה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הערב הזה, מה יש בו, ובעצם תספרו לנו מה יש בו, ותספרו לנו איך מחליטים מה כן ומה לא, כי אני מניח שכשבאתם להחליט, החזקתם ים של דפים, ורגע, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, לא? ככה זה עובד. נכון. הדיסק הכפול, שהוא נוצר קודם כל נגיד תודה לנחצ'ה, נחום מימן עשה מאמצי על, לעדכן את הזמנים ולהעביר את התקליטים שהיו, 2 תקליטים של שירי רחוב, מעל 57, משהו כזה, להעביר את זה לדיסק כפול, וכשעמדנו מול 57 שירים האלה, באמת רבנו הרבה. נכון, עד היום יש שיר אחד שמתווכחים עליו. רגע, מה זה מתווכחים? אפשר להחליף בין שירים בהופעות, לא? לא. מה שהחלטנו בסופו של דבר זה בעיקר את ההיילייטס, את הדברים האלה האנשים בגיל הנכון שומעים, ואז מתנוסס להם איזשהו חיוך כזה, כי אתה מבין שבאותו רגע הם עברו בזמן לשלב הילדות, והם כבר מריחים ושומעים. אני רוצה להבין, כל זה נשען רק על השירים של שירי רחוב? אני רוצה להפנות ברשותך את השאלה הזאת לעירית, כי אנחנו נגלה למאזיננו שלא יודעים. עירית ישראלי היא הבת של שמעון ישראלי, וכבר אמרתי כאן בהתחלת דבריי, התקליט הראשון בגיל 8 שקיבלתי היה סתם יום של חול, שאני מאז מדקלם אותו בעל פה, כבר עשינו את הניסיון הזה פעם אחת במראה, בלי לפקשש אף מילה, כולל את כל 3 הדמויות של אפרים, אברשה ואני. ומה, עירית, גם אבא שלך כתב שירים, והלחין שירים והשמיע שירים של אותם זמנים, אני מדבר על 58, 59, מה, לא היה לך רצון להכניס שם, למרות שצריך להגיד, אבא יצא לא מזמן, לא לפני שנה, במופע משל עצמו בחזרה. אני מופע עם אבא עשיתי עכשיו ב3 שנים האחרונות, מופע של המיטב, שהסתובבנו איתו בכל הארץ, ואת הכבוד לעשייה של אבא נתנו בגדול. ואנחנו עכשיו בכבוד לעשייה של דרורה, ובלהמשיך את דרכה. להמשיך את דרכו של אבא אי אפשר. יש לו סגנון מיוחד ואופי מיוחד, וזהו. אבל השירים האלה של דרורה, זה לא דרורה חיברה, זה דרורה אספה, לקטה את כל שירי הרחוב האלה, והקו המנחה במופע הזה הוא ברובו הומור. אני חושבת, אנחנו בחרנו את השירים האלה, הם שירים מאוד מצחיקים. הטקסטים שלהם, וזה גם מה שתמיד מפתיע את החבר'ה הצעירים שמגיעים ולא מכירים. יש לה רגל מתברגת וראשה על קיר, וקולה ערב כקרקור עורב, כל הדברים האלה שיוצאים בהופעה. אז זה פחות או יותר היה הקו המנחה, וגם כשהכנסנו שירים אחרים, מאותה תקופה, או שמדברים, מחזירים אותנו בנוסטלגיה לתקופות האלה, זה שירים כמו חיים כשלי, כמו אנחנו פותחות את המופע, תנו לנו יד ונלך, שמחזיר אותנו ככה. לא בחרנו שירי שנות ה-60. תגידי, מה מספרים? תגידו שלושתכן. מה מספרים בין השירים? מה בעצם... אנחנו קצת מעבירות את הקהל באיזושהי כרונולוגיית גיל כזאת, מהחלוציות, או
מתחילים מהחלוציות, אחר כך עוברים לילדות, לשירי ילדות, חיזורים, חתונה, נישואים, ילדים, זקנה. והכל שלה. והכל בחיוך. תגיעו לזקנה. והכל בחיוך. זהו, בוא. כן. אנחנו מוכרחים הנה, עוד דוגמה. אנחנו נשמע עכשיו, אנחנו כן, מוכרחים עוד דוגמה בדיוק. מהקטע מה, של לא, זה לא הנוסטלגיה לילדות. אנחנו קדימה. נשאיר לכם מה? פה בחי באולפן, שימו לב. הכל כאן, בחי. חי באולפן. בוקר חי בגליל. אולפן מספר 1 ברדיו כל הגליל העליון, כמו שאומר ידידי אמנון פאר. בוקר חי. לא בשם. את הכבוד שלו בכבוד שלו. אתן מוכנות? אנחנו תמיד. קדימה. ואת? אוקיי. אם אביהו לא אביהו, יפריע. קיביתי את המיקרופון שלך, אז אל תנסה אפילו, מעכשיו. גם את שלי אני מחבה, מעכשיו. הייתה צעירה בכנרת אשר בגליל, כל היום הייתה שרה שיר חדווה וגיל, כל היום הייתה שרה שיר אחד היא רק זכרה הייתה צעירה בכנרת אשר בגליל, כל היום הייתה שרה שיר חדווה וגיל, כל היום הייתה שרה שיר אחד היא רק זכרה זלמן יש לו מכנסיים, זלמן יש לו מכנסיים, מגיעות עד הברכיים, אם יפלו המכנסיים אז יראו לו את הזלמן יש לו מכנסיים, זלמן יש לו מכנסיים, מגיעות עד הברכיים, אם יפלו המכנסיים אז יראו לו את הטוסו ילדים, הזקנה שלי חולה היא נסעה באוטובוס וראו לה את הקומו ילדים, הזקנה שלי חולה היא נסעה באוטובוס וראו לה את השניים סינים עם כינור גדול, ישבו בצד הכביש ופטפטו בקול גדול, בשוטר גרש אותם וזה הכל, שניים סינים עם כינור גדול, שניים סינים עם כינור גדול, ישבו בצד הכביש ופטפטו בקול גדול, בשוטר גרש אותם וזה הכל, שניים סינים עם שניים סינים עם גדול. וואו, כן, אם תתני לנו. הנה, לא יודע. הנוער מעבר לזה. סיגל קריב. מרגש. סיגל קריב. לייב באולפן. טוב, יש לנו לא יודע. שני קהל ההופעה, אני מוכרח לשאול עכשיו, כי קודם דיברנו, כששמענו את השיר של דרורה, דיברנו על כך שבעצם, תראו כמה זמן יש לה לדרורה לשיר, והכל כזה בשט, ואתם לגמרי בביט. לגמרי בביט, נכון? כי, תשמע, הכל נהיה קליפי. החיים שלנו נהיו קליפי. תראה את הקצב חיים שלי. עד שהגעתי היום, אתה יודע כמה הספקתי? פעם היה נחת, היו הולכים לרפת, חולבים. היום אין את הזמן הזה. היום הכל צריך להיות מהיר, נגיש, להעביר את האינפורמציה, טק, טק, טק. תראה, פעם אז היא גם יכלה הלימודים לשיר, שלנו כך. היא יכלה לשיר, ללכת הביתה, היא לא הייתה צריכה ללכת ולהעלות את זה ליוטיוב ולהעלות את זה לפייסבוק, היא יכלה פשוט לשיר וללכת הביתה ונגמרה ההופעה. היום זה לא נגמר, זה כל הזמן רץ ועוד. אני רוצה להגיד לכם שחלק מהמילים, לכן, גם למאזינים, אני אומר לכם כמובן, חלק מהמילים שאני שרתי פה, היו אחרות קצת. זה בדיוק, זה שירי רחוב. זה הקריטריון לזה שזה שיר רחוב.
כי בעצם שיר רחוב זה שיר שמתגלגל כמה דורות. לא יודע, אצלי הזקנה לדוגמה היא בבית חולים מראש, היא לא נסעה נכון, היא בבית חולים, וגם יש המורה נסעה בבית חולים. באוטובוס. ויש, המורה. נכון, ויש באוטובוס, יש המורה, יש הרבה וריאציות. כן, וזה בעצם שירי רחוב, שיש להם הרבה וריאציות, כי בכל מקום זה השתנה. אז אני בטוח שיש עניין אחד שהוא כמעט טבעי בתוך הדבר הזה, וזה הקהל שמת להצטרף, וכל אחד בקהל בטח עושה משהו אחר. ואחר כך, אחרי ההופעה תמיד באים, אנחנו מדברות על זה גם, ואומרים, אצלנו היו שרים בית כזה, מוסיפים לנו בתים, מורידים מילים, משנים. אלה שירי רחוב, זאת המהות של שיר רחוב, הוא משתנה. אבל אני רוצה לשאול, שירי, אם בזמן ההופעה, זה לא משגע אתכם? תראה, זה לא שירה בציבור, זאת לא שירה בציבור, זה שירה, מופע. אבל כל הקהל יודע. לא, אבל חשוב לי לציין שזה מופע ויש בו גם אלמנט תיאטרלי, כי אנחנו גם מספרות סיפורים, ויש לנו גם תנועות, זאת אומרת, זה מופע. מי שרוצה להצטרף, אנחנו מאוד שמחות ומברכות על זה. אם הוא לשנייה מתבלבל, כי פתאום נהיית לו עוד מחרוזת מתוך שיר, אז הוא ככה מחייך. אבל האמת היא שהקהל לא מפסיק לשיר, לא פחות או מפסיקים יותר לשיר. מהשיר הראשון עד האחרון. אני בטוח בכך. זה כיף גדול. זה בדיוק מה שקרה כאן באולפן. אילולא היו סוגרים לך את המיקרופון. אז אני מוכנה בשיר הבא לתת לו צ'אנס. לא, הייתם דווקא בשיר מקבלות הבא. את המילים האמיתיות. אוקיי. את המילים האמיתיות הייתם מקבלות. בבקשה, אתה מוזמן עכשיו. וזה- סולו. עוד איזה משהו על המילים הגסות במרכאות, שאז כשאמא שלי הייתה שר את זה, הייתי ילדה והייתי באה לכל ההופעות כמעט, אז המילים היו נחשבות גסות, ויו, ואיך אומרים, וזה. היום הרי זה פח, זאת אומרת זה... בוא ניתן דוגמה, יש את השיר כחום היום, אתה התחלת לשיר קדימה. קודם? קדימה. כחום היום עומדים בחוץ ביד עם הצלחת ומבקשים מהטבח שינשק בברך. תחת. יולה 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 לה יולה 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 לה יולה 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 המפקד שלנו אחד מחבר'ה ליצים עד שיום אחד קיבל כדור בבטן. מה בטן? מה, אני מותר לי להגיד בבטן? כן, את זה מותר. בבטן, לא קיבלתי שם, קיבלתי במקום אחר. גם. זהו, זה שיר הנושא בעצם. זה שיר הנושא. ויש עוד יוללה. בבקשה. על ראש הגבעה עומדת פרה, פותחת סוגרת תחת העין שלה. תחת. אני חושבת תחת. אז היום תחת, נו. זה רדיו. זה רדיו. זה רדיו ומותר. והאמת היא שהדבר הכי קשה בכל התהליך שעברנו היה למצוא שם. וביום שנחתנו על השם יוללה, הבנו שאנחנו במקום הנכון. יפה. אנחנו רוצים שאנשים יבואו לראות. אנחנו מאוד איפה רוצים. רואים? או, איך? אל תצעק עליי. צועק. יום בדרך כלל חמישי. צועקת עליי. הבנות פה לא יודעות, אבל בדרך כלל את צועקת עליי. בדרך כלל אני צועקת עליך. יום חמישי, ב8/11, שזה יוצא בשבוע הבא, בשעה 9, בסינמטק ראש פינה. מופע? בואו מופע בהמוניכם. של יוללה. מופע השקה חגיגי. יהיה. אבל נפלא ותבואו, אבל אנחנו רוצים להזמין. אז מוצאים אותנו בפייסבוק, יוללה. אנחנו נשמח להגיע לכל מקום. היינו בכיסופים רגע לפני שהתחיל שם הבלגן. ולכל אחת לכל מאיתנו אפשר ליצור את הקשר באופן אישי. נכון. כן? חברים, מודעות בעיתונים יש, חברות מודעות בעיתונים יש, באינטרנט יש. באינטרנט יש. תחפשו יוללה. ביוטיוב, מופע. בכל מקום. אנחנו לא נשלח אתכם הביתה לפני שנשמע עוד איזה כן. טוסיק אחד. נשמע לפחות. שיר תקווה והלל שנקרא פרידה לקיץ. נו כבר. שניפרד. תשארו. La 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 כבר לא האגסים ולא התפוחים ולא השזיפים ולא האבטיחים ולא המשמשים בלי ראו 30 וסברס על הקרח וכך אחד לדרך הקיץ הולך לא מחר מחרתיים מוכרח לוותר בינתיים לא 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 כבר לא תריסים סגורים עד 4 או יותר ולא
חוצפה לשכב על הרצפה ובתחתונים בלבד לישון על המרבד. הקיץ הולך לא מחר מחרתיים מוכרח לוותר בינתיים. כבר לא במכנס קצר, כבר לא בסנדלים, כבר לא טיול בשרוולים מקופלים, ולא כפתור פתוח שתיכנס הרוח מלמעלה או מלמטה, ולא סמלה של עתה. הקיץ הולך לא מחר מחרתיים מוכרח לוותר בינתיים. כבר לא זמזום של ממטרה מן החצר, ולא כביסה לחת תלויה על הגדר, לא שעת פטפוט מתחת עץ התות, ולהחליף קצת כוח בתוך כיסא מרגוע. הקיץ הולך לא מחר מחרתיים מוכרח לוותר בינתיים. הקיץ הולך לא מחר מחרתיים מוכרח לוותר בינתיים. וואו, וואו. מה שחשוב מאוד להגיד, שמי שעושה את כל העיבודים המוזיקליים זאת עירית, המאוד מאוד מוכשרת. וואו, הנכס. מהמם. הנכס. גם העבודה הקולית איתכם, העבודה זה הקולית, עירית, כן. מדהים. יוללה, מדהים. יוללה. תגידו יוללה, תתאמנו על זה. נכון. נכון, מה, למה לא? יוללה בדרכים. מה? יוללה בדרכים. יוללה בדרכים. לעוד בדרך, לעוד עוד מעט- לקוח עוד מעט מאושר. נשים- עוד מעט נשים לכם גם איזה מאחורה, ובכלל יהיה נכון, שיהיה מה לשתות בדרך. שירי חבקין, עירית ישראלי, שרון עיני, תודה לכם ובהצלחה. תודה רבה. יאללה, איזה בואו כיף. לראות.